אהלן כולם, סיגל ממלאכה. היום אני רוצה להראות לכם איך מכינים תיק רב פעמי מדהים שיכול להיות למלא מלא שימושים. זה תיק אוכל לילדים, זה תיק למכולת, פשוט מחולצת טריקו ישנה. אוקיי? אז אנחנו לוקחים את החולצה, אנחנו מקפלים אותה לחצי. שוב, מה שאנחנו צריכים, כמו תמיד, זה חוט עם מחט ומספריים. אנחנו מקפלים, כמו שאמרתי, את החולצה לחצי בצורה כזאת. עם המספריים אנחנו גוזרים בעצם את החלק הזה של השרוול וקצת יותר, עד הנה בערך. את זה אנחנו לא צריכים. אנחנו צריכים לגזור גם פה בצד הזה, בשביל ליצור את הרצועות של התיק. אנחנו גוזרים מהצד המקופל, גוזרים בערך 20 סנטימטר, בצורה כזאת, וגם את זה אנחנו כבר לא צריכים. מה שקיבלנו זה את הדבר הזה. כל מה שנשאר לנו לעשות עכשיו זה לתפור את הבסיס של התיק. אנחנו לוקחים את שני הפינות האלה, את שני החלקים, מחזיקים אותם בידיים והופכים את התיק בצורה כזאת. אוקיי? נעשה את זה שוב. אם החולצה הייתה בחזית שלה בצורה כזאת, אנחנו פשוט מקפלים אותה על הצד שלה בצורה כזאת. את הצד הזה, את החלק הזה, פשוט צריך לתפור. שוב, עם חוט ומחט, תפר, תשתדלו מאוד שיהיה יותר חזק, שיהיה חזק ולא, שלא יפרם. למי שיש מכונת תפירה, זה הזמן פשוט להעביר פה תפר אחד, חלק, בצורה כזאת אנחנו תופרים, עד שאנחנו מגיעים ממש עד הסוף. אני הכנתי לכם כמובן תיק אחד מראש. ככה נראה התיק כשהוא תפור. יכול להיות למלא שימושים. לא צריך לזרוק את החולצות, אפשר להשתמש בהם בשימושים חוזרים. תהיה לכם בהצלחה ותהנו.